קירות תת-קרקעיים, חדרי אמבטיה, קירות חיצוניים ומרפסות עלולים להיפגע מרטיבות הנובעת מחלחול מי תהום, מי ים, גשמים ולחות. תהליך האיתור דורש ימי עבודה רבים, ובחדרים סגורים וקטנים כגון חדרי אמבטיה אף תומן בחובו סכנת התלקחות. על מנת לאפשר איתור משטחים אלה בפרק זמן קצר ובביטחון, פיתחו מהנדסי חברת פסקר, השם המוביל באיתום בארץ ובעולם, את אלסטופז. הפתרון המהיר, הבטיחותי והחסכוני לאיתום קירות מסד, קירות מרתף, קירות תומכים, רצפות, יסודות, כלונסאות, קירות בטון, בלוקים, גבס, מקלחות ועוד. פסקר, מקבוצת פז, חברת הנפט בעם, הוקמה בשנות ה-30 ומתמחה בפיתוח וייצור מוצרי איתום וציפוי לגגות, מבנים וכבישים. מגוון מוצריה, איכותם חסרת הפשרות, תודעת שירות גבוהה ואמינות מוחלטת, כל אלה מציבים את פסקר בחזית ענף האיתום בישראל. השקעת משאבים במחקר ובפיתוח, טכנולוגיות ייצור מתקדמות, תהליכי בקרה קפדניים וקשרי ידע עם חברות מובילות בעולם, מאפשרים לחברה לספק פתרונות איתום מושלמים, קלים לשימוש וידידותיים לסביבה. עשרות שנים של מצוינות, יכולת טכנית גבוהה ונכונות לסייע, מבטיחים מתן מענה מדויק לצורכי הלקוח והופכים את אלסטופז לבחירה של המקצוענים. אלסטופז הינה משחת איתום מתקדמת על בסיס מים, המורכבת מאמולסיה ביטומנית מושבחת בפולימר מיוחד. התרכובת נבדקה לידי מעבדה בינלאומית, אושרה כחוסמת גז רדון ונהנית מכושר הידבקות מעולה לפני השטח, כולל גומות, סדקים, גבשושיות, קוצי מתכת, אזורי שינוי זווית של המשטח ועוד. המוצר קל לשימוש וניתן ליישום חסכוני, נוח ופשוט על פני כל משטח, אופקי, אנכי ומשופע, באמצעות התזה או מריחה. צוות מצומצם בין שני עובדים מסוגל לאטום כ-400 מטרים רבועים ביום. המוצר ניתן ליישום גם על פני משטחים לחים, וטכנולוגיית ההתזה חוסכת ימי עבודה רבים. לאחר כיסוי פני השטח בשכבת יסוד של פז יסוד 2000 מתוצרת פסקר, יש ליישם את האלסטופז בשכבה אחת. בניית השכבה תיעשה באמצעות 4-5 התזות ברצף. לאחר מספר שעות ייבוש, הופך החומר לממברנת איתום שחורה, הומוגנית, אלסטית וחזקה, המאפשרת המשך עבודה ללא עיכובים מיותרים. חסכוני, אמרנו? שכבת האיתום שנוצרה היא אחידה, גמישה במיוחד ובעלת יכולת גישור המבטיחה עמידות גבוהה על פני סדקים בטווח טמפרטורות גדול, ענע בין מינוס 20 מעלות ל-100 מעלות צלזיוס. בנוסף, אלסטופז הינו בטיחותי וידידותי לסביבה כמיטב המסורת של חברת פסקר. תפוקות גבוהות, חוזק וגמישות, יישום פשוט ונוח, חיסכון בזמן ובכסף, חסימת גז רדון וידידותיות לסביבה, כל אלה הופכים את אלסטופז למוצר האיתום המוביל מסוגו. אלסטופז, כי איתום זה פסקר.